אז תעזור לי להיכנס לראש באמת של שהיד. אנשי המערב הם טיפשים. הם חושבים שהוא מדוכא, ולכן הוא בא לפתור בעיות אישיות שיש לו, וככה עבדו עליו. הפוך, הוא שואף לפגוש את אללה, ולעשות את הרצון שלו. אז כשהוא מתחיל לספור 10, 9, ואז הוא אומר בום, ברגע הזה הוא מגיע לאקסטאזה, לרגע השיא שלו. הוא לא מדוכא, הוא בעצם מועצם, הפוך מדוכא. נכון, כדי להבין את הדברים, אתה צריך להגיד, רגע, אני שם את הלוגיקה שלי, ואת העקרונות שלי, ואת השאיפות שלי בצד, ואני הופך להיות קשוב למה שהצד השני אומר. כן. ולמה הוא חושב, ומה המבנה המנטלי שלו, וזה נורא קשה. ואם אתה לא מבין את השאיפות ואת האידיאולוגיה, אתה מקבל את 7 באוקטובר. כי שכחת ממד מרכזי. דוקטור אפרים הררה, שלום רב. שלום וברכה. כיף שבאת לפרק נוסף. היה המון בקשות שתגיע שוב, אז אני באמת מעריך את זה ממש. אני גם שמח להיות פה. מה שלומך? תודה רבה. אני היום, משהו שנגענו בו בפרק הקודם, ורציתי שניגע בו יותר בהרחבה היום, אני לא ציפיתי שנגיע אליו בצורה כזאת חותכת בפרק הקודם, ונראה לי רוב התגובות היו באמת בהקשר הזה. זה באמת העניין של המושג ג'יהאד לאוזניים חילוניות. למה יש פה משהו שלא מסתדר? למה למרות כל מה שאנחנו רואים בסביבה שלנו, עדיין קשה לקבל את זה? קשה לקבל את מה שג'יהאד אומר. כן, יש הרבה סיבות, הרבה סיבות. אנחנו צריכים לראות שאנחנו למעשה תוצר של התפתחות היסטורית. ניקח כנקודה, לדוגמה, את המהפכה הצרפתית. מה אומרת המהפכה הצרפתית? אתה תהיה אזרח, ואצלך בבית תהיה לך את הדת שאתה רוצה. אבל זה עניין פרטי שלך. וכבר אנחנו יותר מ-200 שנה אחרי, וחושבים שזה ככה התפיסה של כולם. דת לחוד, ולאום לחוד. אזרחות לחוד. והיסוד של הדבר הזה הוא נוצרי. מה אומר ישו? תנו לאל מה ששייך לאל, ולקיסר מה ששייך לקיסר. זאת אומרת, היסוד המחשבתי המערבי אומר דת לחוד, לאום לחוד. ובאסלאם זה נקרא דין ודאולה. דין זה דת, ודאולה זה מדינה. אומר חומייני, האסלאם הוא פוליטי או שהוא לא קיים? פוליטי או שהוא לא קיים? אין הבחנה. אם נסתכל על התיאורטיקנים של האחים המוסלמים, האחים המוסלמים זה סונים, והחמאס שייך לאחים המוסלמים. והתוצר של האחים המוסלמים זה מה שקורה היום בסוריה. זה התפתחות מהאחים המוסלמים. שני הוגי דעות שמבססים את האחים, חסן אל-בנה, סעיד קוטוב. מה הם אומרים? הם אומרים לך, דע לך, לא יכול להיות שיהיה נושא שהאסלאם לא יטפל בו. כי אללה ברא את העולם, שולט על העולם, ולכן ודאי כשהוא ייתן דת, היא תטפל בכל תחומי החיים של האדם. והפוליטיקה זה נושא מרכזי. אז הדבר הזה הוא מאוד מאוד קשה לראש המערבי. קשה, יש פה איזה דיסוננס קוגניטיבי. בוא רגע שנייה, חילוני ומערבי מבחינתך זה עין ווח? אני לא יודע אם זה חילוני, כי זה קשה גם לדתיים. כשאני מציג את זה גם בפורומים שהם יותר דתיים, בין שהם יהיו חרדים, בין שהם יהיו ציונים, יש את אותה התנגדות. מה בדיוק אתה חושב שלא, הדיסוננס הקוגניטיבי הזה? הדיסוננס הקוגניטיבי הוא מורכב, אבל הדבר הראשון הוא של ההפחדה הזאת. ההפחדה בין דת ומדינה. וזה לא נתפס. זה לא נתפס, ויש איזה סיבות נוספות. מה אתה לומד באוניברסיטה? אתה לומד על הג'יהאד? אתה לא לומד על הג'יהאד. אתה לומד על החדיס? אתה לא לומד. אתה לומד על מלחמות האסלאם בשם הדת? מעט מאוד. ולכן, כשאתה באוניברסיטה, אתה לא רואה את זה. אבל יש עוד סיבות. עם המטריאליזם, שלמעשה דרך מרקס ודרך החילוניות שאתה מזכיר אותה, אז יש מעין, נקרא לזה רדוקציה, צמצום של האדם לממדים
החומריים. תיקח התחלתי עם האוניברסיטה, אני חוזר אליה. כשאתה עושה ניתוח באוניברסיטה, הניתוח הוא גיאופוליטי. גיאופוליטי, מה האינטרסים של? אבל שוכחים מה השאיפות של, מה האידיאולוגיה של. ואם אתה לא מבין את השאיפות ואת האידיאולוגיה, אתה מקבל את 7 באוקטובר. כי שכחת ממד מרכזי. אבל לפי השיטה המטריאליסטית עם מרקס, מה קורה? זה אופיום של העם. דת, זה רק איזה קשקוש כזה כדי להניע בני אדם, אבל זה לא. אבל זה כן אצלם. מה פה? זה אני אשמח יותר שתבהיר. מה זאת אומרת? מה בדיוק א', מה הדבר שהוביל ל7 אוקטובר בהקשר הזה? זאת אומרת, מה שכחנו? מה לא התייחסנו אליו? ומהו, אנחנו חושבים שהוא אופיום להמונים, בפועל הוא הדרך חיים עצמה. תחשוב שנולדת, שאתה בן 5 ב-2007 בעזה. בסדר? אתה בן 5, לאן אתה הולך? לגן חובה, נכון? אתה הולך לגן חובה, מה אתה לומד? כן. אני שואל אותך, מה אתה לומד? שהיהודי הציוני הוא הכובש. לא, אבל לפני זה, מה אתה לומד על האסלאם? שזה דת שצריכה לשלוט על כל העולם. ככה מלמדים אותך מהגן. ומוחמד הוא אוסווה חסנה, הוא הדוגמה הטובה. הוא מגדיר את הטוב ואת הרע לפי מה שהוא עשה בחיים שלו. ואתה לומד את כל מה שהוא עשה בחיים שלו. ואתה לומד שני דברים מאוד מאוד מרכזיים. אם תעשה את מה שהאסלאם מצווה עליך, תקבל את גן העדן. ואם לא, אתה תלך לגיהינום, והגיהינום הוא זוועתי לחלוטין באסלאם. אתה תישרף כל יום, ומחדש יבנו אותך ועוד פעם ישרפו, ויענו אותך, זה פשוט, ככה אתה גדל. ככה אתה גדל, והמשימה שלך המרכזית כמוסלמי שחי ליד הישות הציונית, זה לשחרר את האדמה הזאת מהיהודים הטמאים. זה מה שאתה לומד. לא רק זה, היסוד של האחים המוסלמים אומר שהיהודי הוא האויב הגדול ביותר של האסלאם. יש ספר שכתב סעיד קוטוב, אמרתי, האידיאולוג של האחים המוסלמים, שנקרא מערקתונה מע אל יהוד, המלחמה שלנו עם היהודים. ובשבילו, היהודים הם האויב הראשון, המרכזי של האסלאם. מראשית האסלאם, כי אנחנו התנגדנו לזה שמוחמד הוא נביא. ונלחמנו בו. כן, זאת התפיסה. ועכשיו, מכאן, במשך כל הדורות, כולל היום, האויב הגדול של האסלאם זה היהודים. אז רגע. תיקח לדוגמה, טורקיה. בסדר? אטאטורק הרי מוציא את האסלאם בגדול מהחיים של החברה, מהחיים הפוליטיים. אז מה אומר סעיד קוטוב עליו? הוא יהודי. אין שום בסיס אמיתי לזה, אבל ככה הוא לומד. עכשיו, אם גדלת גם חובה ב-2007, בן כמה אתה עכשיו? עושים בערך 20 שנה, נכון? משהו כמו 25, 24, 25. זאת אומרת, אתה כבר מחצית מהאוכלוסייה, אתה הצעירים, וזה מה שלמדת. אז מה אתה עושה? אתה מיישם. אתה מיישם. עכשיו, מה אתה לומד כשאתה לומד במודיעין, או בעיתונות, או באוניברסיטה? אתה לומד על אינטרסים, ואז הוא מורתע, והרי הוא רוצה את טובת האזרחים. לא, הוא לא רוצה טובת האזרחים, הוא רוצה טובת האסלאם. כן. ומבחינתו, הטוב זה להשליט אותו פוליטית ומשפטית על כל העולם, וזה עובר דרך אל-קודס, דרך ירושלים. כן, טוב. משהו שקצת אני מרגיש רק שאנחנו התקדמנו בתוך השיחה עכשיו לרמה קצת יותר גבוהה של הבנה. זאת אומרת, נראה לי צריך הרבה כלים בשביל להבין את מה שאתה אומר. אז בואי ננסה לחזור ממש אחורה, להבין. בוא נתחיל ממהו ג'יהאד אז, ואני עדיין ממש רוצה להבין את ההתנגשות שלו עם האוזן החילונית. ברמה היותר ציבורית, פחות באקדמיה. כן, אבל ברמה הציבורית, כדי להבין את הדברים, אתה צריך להגיד, רגע, אני שם את הלוגיקה שלי, ואת העקרונות שלי, ואת השאיפות שלי בצד, ואני הופך להיות קשוב למה שהצד השני אומר. כן. ולמה הוא חושב, ומה המבנה המנטלי שלו, וזה נורא קשה. זה נורא קשה. אני אתן לך דוגמה אחת, כי אחרת, נחזור אחרי זה להסבר של מהו הג'יהאד. ח'אליד בן אל-וליד, אחד מהגנרלים של מוחמד, כשהוא היה בא וצר על עיר,
הוא אומר, זה מאוד דומה להתפשטות האדירה שיש בסוריה עכשיו. הוא אומר, תיכנעו, כי אנחנו אוהבים את המוות ואת המלחמה, כשם שאתם, במידה שאתם אוהבים את החיים ואת ההנאות. איך זה נתפס אצל חילוני או אצל איש מערב? לא נתפס. או ניקח את אל-ע'זאלי. אל-ע'זאלי הוא אחד מגדולי הפוסקים של האסלאם הסוני, והוא גם איש דעת של ימי הביניים, פחות או יותר בתקופה של רש"י, לפני 1000 שנה. והוא גם סופי, הוא גם מיסטיקן. והוא, יש לו ספר לוגיקה, והוא מסביר למה היהודים שונאים את אללה. זה הדוגמה שלו ללוגיקה, לסילוגיזם האריסטוטלי. מה הוא אומר? היגד ראשון, מי שאוהב את אללה רוצה למות. היהודים אוהבים את החיים, היהודים שונאים את אללה. כן. איך תיכנס ללוגיקה כזאת? אי אפשר. זה גם אפשר, עובדה, אני מספר לך. אני רוצה אפשר, אבל צריך ללכת אחורה באקסיומות הבסיסיות, שלמעשה מבססות את החיים שלנו. כן, יש מה זה נורא נורא קשה. כשאני אומר אי אפשר, אני מתכוון א' נורא קשה, אבל גם כשההבנה של מה גורם לילד, דיברתי על זה כמה פעמים בפודקאסט, שהיה בעצם את ההקלטה ב7/10 של אחד מהנוח'בות שמתקשר לאמא שלו ובאופוריה מספר מה קורה, והיא אומרת לו ברגע אולי של חולשה אמונית, היא אומרת לו בוא תחזור, עשית מספיק. הוא אומר רצחתי משפחה, איזה כיף, איזה, והיא אומרת לו תחזור, והוא אומר לה אין לחזור, אני לא חוזר מפה. וזה משהו שהרצון הזה במוות, זה הדיסוננס שאני כל כך קשה לי לקבל אותו. נכון, אבל זה ביסוד של האסלאם. כן. כשמלמדים אותם את הג'יהאדיסטים האלה, אז מלמדים אותם את החדיס, שאני שואף למות בקרב, ולחיות מחדש, ושוב למות בקרב, ושוב לחיות מחדש. זה מה שהם לומדים. זה ההיגיון הפנימי של האסלאם האורתודוקסי, זה לא איזה סטייה, זה. עכשיו, למה לא מלמדים את זה? זה כבר סיפור אחר. זה אתה מדבר באקדמיה. כן, שלנו. כן. בכל מקום. וגם, אבל אני אומר, היסוד, הקושי הזה הוא עצום. הקושי לעזוב את התפיסה שלך ולהיכנס לתפיסה של מישהו אחר, עם הלוגיקה שלו ועם ההיקשים שלו הלוגיים, נורא קשה. ממש, כן. אז בוא עכשיו ננסה להבין, בוא תגדיר לנו מהו ג'יהאד בעצם. בסדר גמור. ג'יהאד, אז אם נתחיל מדקדוק קצת, כן. בערבית יש כמה מבנים של פעלים, כן? אז יש את השלישי, שזה נקרא ג'הדה. בסדר? מה זה ג'הדה? זה, סליחה, כן, זה בדיוק, זה למעשה הפועל במבנה השלישי של לרכז מאמץ. ג'יהאד זה ריכוז מאמצים. עכשיו, אתה תשאל בהיגיון, למה? נכון? אבל זה לא מטרה. ג'יהאד הוא לא מטרה. טעות, סדר ראשון. ג'יהאד הוא האמצעי כדי... אז צריך קודם כל להבין מה התכלית. לגמרי. בסדר? והתכלית היא נפסקה להלכה כבר למעשה מימי הביניים. תכלית השלטת האסלאם פוליטית ומשפטית על כל העולם. דת אללה. אללה הביא את הדת האולטימטיבית לעולם דרך מוחמד. מוחמד נקרא חותם הנביאים, אחרון הנביאים. אין אחריו. אין, זהו. זה הדת האולטימטיבית, ואללה קובע את הכל, לכן ודאי שבסוף האסלאם ישלוט על כל העולם. איך הוא ישלוט? דרך ריכוז מאמצים של המוסלמים. עכשיו, הג'יהאד הזה, לא משנה באיזה אמצעים תשתמש. אתה רוצה לעשות את זה בדרך המלחמה, זה ודאי דרך המלך. הזכרתי את ע'זאלי, אז באחד הספרים שלו הוא כותב, אנחנו רואים במציאות שהפגיון, החרב, עבדו בצורה הרבה יותר יעילה מאשר השכנוע. בסדר? והוא נחשב מתון. בסדר? הוא נחשב מתון על ע'זאלי. יש בתי ספר באירופה שנקראים על שמו. אז פה הנקודה המרכזית, שזה לא חייב להיות אבל דרך מלחמה. ניקח את הוגי הדעות, למעשה המנהיג הרוחני של האחים המוסלמים, עד לא מזמן, הוא נפטר לא מזמן, השייח אל-קרדאווי. אז הוא אומר... של הסונים. של הסונים, הסונים זה המרכז. אל תשכח, השיעים, התעסקנו איתם הרבה, כי איראן היא מאיימת, אבל הם 10%, 15% של המוסלמים. בעולם זה 85% או יותר סונים.
בסדר? זה הסונים. העסק שלך המרכזי זה עם סונים. הם לא יותר מתונים? זה משהו, קונספציה שרווחת. הרב שלמדתי אצלו היה מסטט פילוסוף הוגה דעות צרפתי, שנקרא מנס פרבר, אחרי המלחמה, אחרי השואה. ואותו מנס פרבר הוא לא היה אדם דתי, הוא אמר, נפלנו קורבן ליכולת התקווה שלנו. זה בלתי ביהודי. יש לי תקוות, אז יש לי מציאות, המציאות לא תואמת לתקוות, אז אני אכפה, כן, מה שנקרא, אונס את השטח, כן, אני אכפה את התקוות שלי על המציאות. וואו. מה יצא לך מזה? שאתה לא תקרא את המציאות כמו שהיא. אז צריך לקרוא מה אומרים, מה אומרות 4 אסכולות של הסונה. כן. ואם אתה קורא את זה, אתה רואה שהם לא יותר מתונים, מהשיעים, יש להם אותה מטרה. כן, יש הרבה מומחים לאסלאם שאומרים שהקיצוניות האסלאמית היא לא הדבר להקשיב לו, זה פלגים בפנים. המתינות היא יותר גבוהה, יש גורמים מתונים כביכול. אבל אם אנחנו מסתכלים על ההיסטוריה, שאולי זה קריטריון לא רע, נכון? נכון. אז אין 100 בכל המאות, 100 השביעית, כן, מ-622 ועד ימינו, שלא היה ג'יהאד באיזה מקום בעולם, ועל פי רוב בהרבה מקומות. והוא לא יותר סוני או שיעי. לא, הוא יותר סוני. הוא יותר סוני. בוודאי, כי השיעים, רוב הזמן היו מדוכאים. היה להם ארגון כזה שנקרא מדוכאים עלי אדמות. כן? רק מההיסטוריה של עכשיו אתה מבין את זה. לאן הלך אותו ג'ולני כשהוא נכנס לדמשק? לאן? הוא נכנס למסגד של האומיה. למה הוא נכנס לשם? למה הוא בחר את המסגד הזה? אז זה עובר מתחת לרדאר למי שלא מכיר את ההיסטוריה. אבל אותה אומיה, כן, עם מועאוויה במאה השביעית, הורגים את חוסיין, שהוא החליף השלישי, האימאם השלישי, של השיעה. אתה מכיר את האשורה, נכון? שהם מרביצים לעצמם. כן. זה על זה. על זה שמועאוויה גורם לחיסולו של חוסיין. ומאז הם מדוכאים. עד שבא חומייני וחידש שצריך לעזור למהדי, כן, לאימאם ה-12 המוסתר שיבוא באחרית הימים ויחסל את כל היהודים והנוצרים, צריך לעזור לו. אבל עד אז, התפיסה הקלאסית של השיעה הייתה, אנחנו מחכים, כופפים את הראש, מושפלים על ידי הסונים. הבנתי. השיעה היא בצד, מדוכאים. אוקיי, אז בוא נחזור להבין בתוך, היינו בהסבר על מהו ג'יהאד, כן. ואיך הוא... אז דיברנו שהוא אמצעי. כן, הוא אמצעי. ויש הרבה ג'יהאדים, אז התחלתי עם קרדאווי. קרדאווי אומר, פעמיים ניסינו לכבוש את אירופה, אני מניח שהוא מתייחס לכיבוש הראשון, כשהם נעצרים ב-732 על ידי קרל הפטיש במרכז צרפת, וזה הכישלון. והכישלון השני, העיקרי, הוא במאה ה-17, כשהאוסמנים מגיעים לשערי וינה. אז פעמיים ניסו לכבוש את אירופה ונכשלו. הוא אומר, הכיבוש השלישי לא חייב להיות דרך מלחמה. אפשר פתחון סילמיון. מה זה פתח? כן, אתה מכיר את תנועת הפתח? פתח זה ניצחון. סילמי, אתה שומע את הסלאם, את השלום, זה עומד בדרכי שלום. איך אני אעשה את זה? תהיה אוכלוסייה מוסלמית גדולה שתהיה באירופה, ואנחנו נכשיר אותה, אנחנו אחים נכשיר אותה, ונשתלט על אירופה. דמוגרפית. דמוגרפית ודרך הדאווה, הקריאה לאסלאם. כן. והם עושים את זה. כן, עכשיו בימים... עכשיו אתה מדבר לדוגמה על חילוניות מול דתיות. ניקח את דוגמה של צרפת. צרפתי ממוצע, מה אחוז הדתיים לפי דעתך? אתה מדבר לא לפני הגל עלייה הנוכחי של אסלאם. כללית. עכשיו, אם אני מסתכל על צרפת, כללית. 30%. 12%. 12%. זה הנתונים של הסקרים, כן? זה לא מדויק. אתה מדבר על האזור הנוצרים יותר דווקא, לא מוסלמים. אני מדבר לא על כלל צרפת. כלל צרפת? עכשיו, כלל צרפת בערך 12%. זאת אומרת, 1 מכל 8 הוא מגדיר את עצמו דתי. אני לא בודק מה הוא עושה ומה לא עושה ובמה הוא מאמין. ואצל המוסלמים בצרפת? 90%. לא, אבל 2/3. 2/3. אבל אצל הצעירים 3/4. זאת אומרת שבניגוד למודל שכל הזמן עבד,
בצרפת בפרט, אבל במערב בכלל, שמגיעה האוכלוסייה, היא הופכת להיות חלק מהאזרחים של המדינה, עם האמונות הבסיסיות של המדינה, זאת אומרת, הם למעשה מקבלים את הערכים הבסיסיים של החברה המארחת, פה זה לא קורה. לא רק שזה לא קורה, הצעירים יותר דתיים מההורים, שהם יותר דתיים מהסבים. אז למה אנחנו מתקשים בתור חילונים? המדינה פה חובה טלטלה בשנה האחרונה בעקבות השביעי לעשירי. נראה לי שהרבה מזה זה המפגש עם דתיות קיצונית. זה משהו שקשה לנו לתפוס. למה? בוא נצלול עוד יותר לעומק ללמה זה לא מסתדר. אז אמרתי, יש פה קודם כל את הדיסוננס הקוגניטיבי הבסיסי הזה, שהוא לא כמוני, איך יכול להיות שהוא לא חושב כמוני? כן. ומה היסוד הרי? אנחנו ניתן לו כסף קטרי, ויהיו לו אינטרסים, ואז הכל יהיה על מי מנוחות. זאת התפיסה, נכון? אבל היא התפוצצה מול המציאות. אני מ-2005 מציג שהחמאס זה מה שהוא הולך לעשות. אני נביא, אני חכם, לא, כי אני קראתי מה הם רוצים לעשות, אז הם יישמו את מה שהם רוצים. למה אתה לא נפלת לדיסוננס הזה? אני יודע, זה מהחינוך שקיבלתי, כי כשאתה מקבל חינוך בצרפת של לפני 68 בבסיס, זה היה תזה, אנטיתזה, סינתזה. ככה היית כותב כל שבוע חיבור. זאת אומרת, אתה קודם כל נותן את התזה של איזו אמרה שאתה צריך לפרש אותה, שאתה מראה במה הוא צודק, אחרי זה אתה מראה במה הוא לא צודק, ואחרי זה תגיד מה אתה חושב. זאת אומרת, הלימוד הבסיסי היה, כן, שתהיה בהאזנה. תקשיב, תנסה לבחון איך ההיגיון הפנימי שלו, לא שלך. תיכנס לראש שעומד מולך. לפני 40 שנה הוצאתי חוברת על השואה, והייתי צריך להבין את הנאצים. זה קשה. ממש. ויש גם את הפחד, רגע, אם אני רוצה להבין אותם, אז אולי אני מזדהה איתם, אז זה נורא. כן. זה נורא. אתה תתחיל להזדהות עם הנאצים או עם החמאס, זה לא אותו דבר, כן? זה שתי תפיסות. אבל זה קשה נורא. אז צריך את הפתיחות הזאת, לשמוע את האחר, ולראות איך ההיגיון שלו, ומה ייגזר מזה. אבל אני חושב שיש פה משהו עוד יותר עמוק, ברשותך, זה אפילו, עד היום אתה רואה שההנהגה לא משנה את הגישה שלה בנוגע לזה. זאת אומרת, משהו בלהיות חילוני, קשה לקבל מעבר ללהקשיב למה שאומר לך הבן אדם שעומד מולך. יש משהו לקבל את העובדה שאנשים מקדישים את חייהם לחיים שהם לא החיים האלה. קשה לקבל את זה. ואז למעשה המתים, היה אצלי חביב רטי גור, שאמר שההצלחה במלחמה הנוכחית עבור חמאס, תהיה 200,000 הרוגים. זה יהיה הצלחה, הרוגים עזתים. כי הם רואים את עצמם כשהידים. הם לא שואפים למות כדי למות. כדי להגיע לחיים שאחרי. לא, אבל לא, גם לא. גם לא. כי אתה שוב חוזר לתפיסה הפרטית, נכון? כשאתה אומר להגיע לחיים. כן, אני חושב בתור אינדיבידואל. זה פרטי לא, אבל הוא מבחינתו, הוא פיון שאללה מניע אותו. אז אתה לא מסכים עם הרצון למות ובהמונים? יש להם רצון למות למטרה ספציפית. הבנתי. זאת אומרת, נניח עכשיו שהוא מנסה לעשות פיגוע התאבדות. כן. וברור לו שהוא לא יצליח לממש אותו. אז הוא לא הולך סתם למות. היה דוגמה כזאת, לדוגמה, בקניה, כשניסו לפוצץ שם איזו שגרירות אמריקאית, נעצרו בדרך, אז אחד ברח. אין מה לעשות, אני לא אצליח לעשות את המשימה, אני הולך. זה עובד עם היגיון פנימי. זה לא רגע של... הם לא משוגעים, יש להם היגיון אחר משלך. עכשיו, אני רוצה לחזור לנקודה שאתה העלית ובצדק. מי שניתח את זה, זה המהר"ל מפראג, אחד מחכמי ישראל במאה ה-17. יש לך את ההוויה שלך, נכון? אתה... דניאל דושי, אתה אדם, נכון? אתה לא רק מולקולות, אתה אדם. זה האתה. אנחנו לא ניכנס למה זה. לאתה הזה, זה לפי המהר"ל, יש רצון. יש לך רצונות. ומהרצונות האלה, מתחת לזה, יש לך את הדעות שלך. אם אתה מקבל את המודל עכשיו שתיארתי אותו, תשנה דעה, זה בסדר. לא משפיע, הרצון שלי הוא נשאר רצון אוטונומי, וההוויה שלי נשארת הוויה. אבל הרבה פעמים לאנשים, התפיסה היא, הדעות שלי זה אני. כן. ולכן אם אני אשנה את הדעות, אני הורג את עצמי. הזהות שלי תשתנה. ויש עוד ממד, שהוא מאוד מאוד חשוב. אני אתן אותו בדוגמה. פעם הרציתי בהרצאה פרטית, לפני יותר מ10 שנים,
לאחד מעשירי בריטניה, בלונדון, בבניין גבוה כזה, שצופה על כל לונדון, ואני לבד עם מי שהכניס אותי אליו, ממש מיליארדר, אדם עשיר חכם, ואני מסביר לו על הג'יהאד, בדיוק על השאלות שלך. כשאני מסיים, הוא אומר לי, אני חושב שאתה צודק ב-80%. עוצר ככה לרגע, הוא אומר, אולי אפילו יותר, אולי 90%. עוצר עוד פעם לרגע, הוא אומר, אולי יותר. אבל אז הוא ממשיך ואומר, אבל אם אני אקבל את מה שאתה אומר, אין לי יותר חברים. מה זאת אומרת? הוא חי בחברה מסוימת, עם תפיסות מסוימות. ברגע שהוא ישנה את דעתו, והוא יהיה נגד הדעה המקובלת במסגרת החברתית שבה הוא חי, הוא נסחף. אתמול בערב הייתה הרצאה של פילוסוף צרפתי שבא לבקר פה בארץ, שהוא תומך בישראל, או ידיד ישראל, מישל אונפרה, אחד מגדולי הוגי הדעות בצרפת. מהרגע שהוא לקח תפיסות כאלה שהן תומכות בישראל, לא רק זה, אבל גם זה, כבר לא מראיינים אותו בשום תוכנית טלוויזיה או רדיו. כן. ולפני זה היו לו 2 מיליון צופים. זהו, נגמר, הוא שרוף. אתה אומר את זה שאנחנו נמצאים באותה סיטואציה בוודאי, היום. בוודאי. יש לי את זה דעה פה. מקובלת, אתה לא שייך לדעה המקובלת. אתה לא תתקדם. תחשוב שאתה באוניברסיטה, תסתכל מה קורה בתחום אחר לחלוטין. אתה עכשיו רוצה להתקבל למשרה של פרופסור או דוקטור, whatever, של מרצה באחת האוניברסיטאות הפרוגרסיביות בארצות הברית. אתה צריך להראות עד כמה אתה תומך ב-GTB, ועד כמה אתה פעלת לטובת מיעוטים, ולא. אז תחשב שאתה עכשיו עם תפיסה רפובליקנית חזקה, לא תתקבל. ופה זה אותו דבר בהקשר של חשיבות הדת בוודאי, לאדם המוסלמי? בוודאי. למה הלכתי לעשות את הדוקטורט שלי בסורבון? היום אני חושב שזה יהיה בלתי אפשרי, אבל פה זה לא יתקבל. מה אתה אומר? זה לא יתקבל, זה הגיוני. האקדמיה... אני לא מאשים אותם. כן. תחשוב שאתה חוקר, בסדר? אתה מכיר את האוניברסיטה? יש לך כלל אחד, publish או perish. כן. או שאתה מפרסם או שאתה לא. עכשיו, אתה רוצה לפרסם. יש כתבי עת מכובדים, נכון? מי מממן אותם? האקדמיה עצמה. מאיפה היה הכסף? בתחום של האסלאם. ניקח דוגמה של קטר. ב-25 שנה, בדקתי לפני שבאתי, השקיעו יותר מ$10 מיליארד באוניברסיטאות האמריקאיות. אתה מקבל את הגרנטים משם. אתה תגיד דברים רעים על האסלאם, או דברים שיכולים להתפרש כשלילים, אתה תתעסק בנושאים הנפיצים האלה, אתה לא. הבנתי. ואז אתה תקוע. גם אם אתה רוצה עכשיו לפרסם משהו שיתאר את מה שקורה, יהיה לך מאוד קשה. אבל כמה האקדמיה בפועל משפיעה על ההתנהלות של המדינה? כי נראה לי שזה יותר רווח גם ברמת ההנהגה. מה אתה חושב? מאוד. יש think tanks בכל מקום. כן, וזאת מחקר שחושבות בשביל, כי הפוליטיקה אין לו זמן, הוא לא מתעמק הרבה פעמים. ואז הוא מקבל את הניתוחים שבוצעו, ואומרים לו, תשמע, האינטרסים זה א' ב' ג', תתמוך בהעברת כסף קטרי, ותומך מה, איך הוא... הבנתי. קשה? כן. קשה מאוד. אז בעצם בשביל הציבור להיכנס לראש האסלאמי ולהקשיב לו, אתה חושב שזה לא עניין של... הפתעת אותי עם מה שאמרת על זה שזה בעצם לא אינדיבידואלי. כשאני מנסה להסביר לעצמי, הצלחתי להסביר לעצמי את השאיפות שלהם בזה שהם עצמם רואים את עצמם כשליחים אינדיבידואליים של אללה על ידי מוחמד ורצונו, ואז הם עושים דברים פרטיים, כמו האדם הזה שתיארתי בשביל העשירי, אבל לא. אני אדגים לך את זה עם סיפור מעניין שראיתי ביוטיוב. מישהו העלה את זה. מוסלמי מדבר עם מוסלמי אחר שיש לו בסטה בבלגיה. זה בזה עיר בבלגיה. ואותו בעל הבסטה מקלל את הבלגים. אותו מוסלמי אומר לו, איך אתה מקלל אותם? הם קיבלו אותך, נתנו לך פה עבודה, דואגים לך. איך אתה עושה את זה? מה התשובה שלו? מה? נראה אם אתה מתחיל להיכנס לראש שלו. מה התשובה של אותו בעל בסטה? טוב, אני אגיד לך. הוא אומר, זה לא הוא, זה אללה שנותן לי. עבור הסוני
כמעט כל הזרמים בסונה, כמעט כולם, פרט לחלק מהסופים, אבל זה ממש, הרוב המוחלט, אין בחירה חופשית. אין בחירה חופשית. הכל דרך הלאה. כשמוחמד ירביץ לאחמד, אללה משתמש ביד של מוחמד כדי להרביץ לאחמד. אללה אכבר, אללה יעלמו, הוא יודע, הוא עושה. אני מוסלם, אני נכנע לפני האל. כן. אז אני שלי הוא... אבל מה שאתה אומר זה נכון, זאת אומרת, הוא שואף לזה, ולהנאות של העולם הבא, כן. והנאות החומריות, וזה, אבל היסוד הוא הצלחת הפרויקט של אללה. אז תעזור לי להיכנס לראש באמת של שהיד, שנכנס לאוטובוס עבור, אתה יודע, להתפוצץ באוטובוס. מה בעצם הוא חושב, הוא מרגיש כצינור? הוא מרגיש שהוא לא מבצע את הפעולות בעצמו? אני אשלח לך רעיון מדהים של פסיכיאטר מצרי. חליפה עניבה, נראה מערבי לגמרי. והמראיין שואל אותו את השאלה שאתה שואל. כן? איך זה? אז הוא אומר, אנשי המערב הם טיפשים. הם חושבים שהוא מדוכא, ולכן הוא בא לפתור בעיות אישיות שיש לו, וככה עבדו עליו. הוא אומר, זה הפוך. והוא צודק. אם יש לו נטיות דיכאוניות, לרוב, כן, זה סטטיסטיקה, לרוב פוסלים אותו. הוא אומר, הוא שואף לפגוש את אללה, ולעשות את הרצון שלו. ואז הוא מתחיל ככה, אני אראה לך את הסרט, אז כשהוא מתחיל לספור, 10, 9, ככה הוא אומר, כן, הוא אומר זה בערבית, 8, 7, 6, וזה, ואז הוא אומר, בום, ברגע הזה הוא מגיע לאקסטאזה, לרגע השיא שלו. הוא לא מדוכא, הוא בעצם מועצם, הפוך מדוכא. נכון, יש לו את הרצון, ומלמדים אותו את הפסוקים, והוא משנן אותם. זה רגע התעלות. אלה שמתים הם לא מתים. הם לא מתים, זה לא מוות. הוא פוגש את אללה. זו השאיפה הגדולה. אז הטעות החילונית הגדולה ביותר היא לחשוב שהוא בעצם אדם מדוכא, שהמציאות דחפה אותו לשם מכורח הנסיבות. הטעות הבסיסית היא לעשות רדוקציה של האדם לאינטרסים החומריים שלו. זו הטעות הבסיסית. ולחשוב שמכיוון שאני כזה, אז כולם ככה. וואו, איזה מפחיד זה. וזה לא עובד ככה. ואם אתה מסתכל על ההיסטוריה, זה לא ככה. אז בתור אדם חילוני, השאלה שיש לי לשאול אותך, היא מה אנחנו עושים במרחב הזה, אם אנחנו נמצאים בתוך מרחב שכולו אנשים כאלה. ואז תגיד אתה צריך קודם כל ללמוד, ולבדוק האם יש נקודות שבהם הם פטורים מהעיסוק בג'יהאד. מה אתה חושב? בוודאי, אני למדתי ויש. אז יש, אתה אופטימי לגבי חיים משותפים במרחב כזה עם האסלאם? אני לא יודע, אבל צריך להיות חמוש, וצריך להיות חזק. בסדר, כי הפטור שלו מג'יהאד, אבל לא סיימנו, אני אחזור לזה, לא סיימנו, דיברנו על הג'יהאד המלחמתי, שהוא היסודי. הקוראן אומר, אתם לא אוהבים את המלחמה, אבל אללה יודע יותר טוב מכם. כן. כן? אז ככה הוא לומד, מאז שהוא קטן. אתה לא אוהב מלחמה, יש לך נטייה לזה שאתה רוצה שם, לא. כי אתה צריך להילחם כדי לממש. דיברנו על ג'יהאד דרך הדמוגרפיה ודרך הקריאה. יש גם ג'יהאד כלכלי, זה מה שעושה קטר עכשיו שהוא מממן אוניברסיטאות האמריקאיות. כן? ריכוז מאמצים כלכליים. יש ג'יהאד פסיכולוגי. כן, ומספרים לך סיפורים. כן, הנה הג'ולני הזה. אני בסדר, אני נחמד. פעם הייתי דאעש, פעם הייתי אל-קאידה. תסתכלו על אני לא זאב, אני כבש כזה חמוד, כן? כן. רק שיש לו שיניים כאלה שלא מתאימות כן. לכבש. זה לא. אז יש כל מיני ג'יהאדים. מאמר טוב. מי אומר את מה שאני אומר? האמנה של החמאס, של סוף שנות ה-80. מי קורא אותה? לא קוראים. אף אחד. לא רלוונטי. מה שחשוב זה הקוטר של הטיל. ואיך אני יוצר אותו. אבל הקוטר של הטיל הוא לא רלוונטי. תראה מה קרה עם כתרים של טילים בסוריה. זה רלוונטי? לא. אבל יש אנשים חדורי אמונה, שהם בום דהרו, איימו כמו חליד בן אל-וליד, אם אנחנו אוהבים את המוות, תיקנו מהר, והם נכנעו. עבד להם. כן. והוא עם הלמבורגיני
בהנגר לא עוזר לו. נכון. אז אם אתה רוצה להישאר במרחב, אתה חייב להכיר את המרחב שבו אתה חי. אז אני צריך להכיר את המקום שבו יש להם פטור מצד אחד, כמו שאמרת. נכון, ולממש את זה. אבל גם להכיר את המקום שבו אין להם פטור, והרצון התאומי שלהם לעשות ג'יהאד. זה הרצון של האומה. האומה זה, צריך להבין. לדוגמה עכשיו, מה היה המחלוקת, מה הייתה המחלוקת, למה ג'ולני היה הרי עכשיו הראש של היד תחריר אל-שם, הוא היה אל-קאידה, הוא היה המדינה האסלאמית, איפה הוא הייתה נקודת השבירה בין המדינה המוסלמית לבינו? הוא חכם היה המוסלמי הזה. הוא אמר, לא, אני מתחיל מסוריה, אני מקים גבולות. עכשיו, עבור האחים המוסלמים, גבולות זה כפירה באסלאם. אסור שיהיו גבולות. למה? יש אומה אחת. מה פתאום אתה שם גבולות בין מוסלמים? זה כפירה. אבל, הוא אומר, אני אתחיל בזה. שוב, המטרה נשארת אותה, מחלוקת, איך אני עושה את הג'יהאד. זו המחלוקת הבסיסית בין כל הזרמים. היא רק על הדרך, לא על המהות. אין מחלוקת במהות. אף אחד. אין. גם הסונים וגם השיעים רוצים מדינה אסלאמית אחת למעשה. רוצים למעשה שהאסלאם ישלוט על כל העולם. פוליטית. פוליטית. זאת אומרת, יש גם פטור להיות מוסלמי. אתה יכול להיות בן חסות. כן. בסדר, אבל אתה תהיה כנוע. כן. לא יש לה זכות אזרחיות. אבל השאיפה, אותה שאיפה, ויש אמצעים כדי להגיע, והמחלוקת עם זה. עכשיו, אם זה מצליח, אז יש גם עניין שנקרא מסלחה באסלאם. זאת אומרת, האינטרס של האומה. שרת את האינטרס של האומה, הנה מה טוב. איך אנחנו יודעים את הדבר הזה? יש דוגמאות היסטוריות, צריך ללמוד את ההיסטוריה. פקיסטן. הייתה הודו הגדולה, נכון? מאודודי הוא ההוגה דעות, שממנו יוצא חסן אל-בנה והאחים המוסלמים. הוא בפקיסטן. הוא מתנגד למוסלמים שרצו מדינה משלהם ליד הודו עם רוב מוסלמי. למעשה עם רק מוסלמים. הדאובנדים ואחרים נלחמים כדי שתהיה מדינה. הם מצליחים. יש את הפקיסטן הזה, שזה נקי מלא מוסלמים. כן? מה עושה מאודדי? מברך אותם. יש לכתחילה ויש בדיעבד. אז בדיעבד הזה שהצלחנו לתפוס איזה חלק שממנו נלך לשלב הבא, מתקבל בדיעבד. הבנתי. בסדר? זה חשוב להבין. עכשיו, יש במשפט המוסלמי, המשפט המוסלמי הוא מורכב. יש לו פסיקה מאוד מפורטת של כל ההלכות. בכל פוסק הלכה כותב כיתב אל-ג'יהאד. זה ספר של הלכות הג'יהאד. מתי מותר, מתי אסור, ג'יהאד הגנתי, ג'יהאד התקפי, בהחלטה של החליפה, בלי החלטה של המון דברים שצריך ללמוד אותם ולהכיר אותם. ויש את הפטור מג'יהאד. מתי אני פטור? כן? גם זה יש הלכות מאוד מאוד מפורטות, והבסיס זה נקרא דוף אל מומינין, חולשת המאמינים. אם אני חלש, אני פטור מג'יהאד. אם אני לא יכול. אפילו נתנו מספרים. כן, זה מספרים שמתאימים לקרבות של חיר בחיר, כן? כן. בפועל יש את הסיפורים של מוחמד עצמו שעשה דבר. נכון, יש לו את ההסכם של חודייביה. כן, חודייביה. נכון, שזה לא סתם, כי אחרי זה ערפאת כשהוא בא וחותם איתנו, הוא אומר זה חודייביה. כן. זאת אומרת מה, אני חלש, ואני אחתום איתך הסכם, שמה? עד הרגע שבו אני אהיה חזק. שמאפשר לי להתחזק. כן, כמו חיזבאללה ב-2005-2006. כמו כולם, הם עושים את זה כל הזמן. כן. זה גם מצדיק את הפסקות המלחמה. ככה איראן עיראק. כן. איך איראן קבעה, הצדיקה את הפסקת המלחמה? חודייביה, מה אני יכול לעשות? אתה חושב אתה יודע, רבין שחותם הסכם עם ערפאת, הוא הבין את המשמעות של חודייביה? או שהוא חשב שזה הסכם שלום? לא, אני חושב שזה עזר לו. כן. לא חושב שמישהו העלה לו את זה. כן. יש כאלה שהעלו את זה לבגין. כן, לדוגמה, פרופסור משה שרון, ודאי, יש לו מאמר שאני ממליץ לכולם לקרוא על הבזאר במזרח התיכון, ושם הוא מסביר את הדברים בצורה מאוד יפה.
עד שנמאס לו להתעסק במוסלמים, הוא עבר לבאים, כן? כן. אבל... אז אני רוצה שתמשיך את הפטורים, כי זה מעניין, אז אבל יש לי עוד הפטור אומר, דברים פה שמעניין. ברגע שאתה חלש, אתה חותם על פטור, מקסימום 10 שנים. באותו טווח, אותו פרק זמן, אני מנסה להתחזק. נניח שהתחזקתי אחרי שנה, שנתיים, בדיוק כמו שעשה מוחמד בהסכם שלו עם מקה. מה קורה? אני מפר חד צדדית את ההסכם, ואני כובש את מקה. ככה הוא כבש אותה בראש 10,000 חייל, בלי להוציא את החרב, לא היה צריך. בסדר, הכניע. אבל הגיעו 10 שנים פחות יום, ואני עדיין חלש. מה אני עושה? חותם מחדש. חותם מחדש. אז מה הפתרון? תביא אותם למצב שהם חלשים, לעד. מה זה אומר? על חרבך תחיה. לא מתאים ליהודי, על חרבך תחיה. זה לא אצלנו, נכון? אבל אין לך ברירה. כמה אבל בפועל יש שליטה על כמה הוא יהיה חלש? אתה יכול לשלוט רק על כמה אתה תהיה חזק. למה? איך מי בפועל? אמר? איך אני יכול לשלוט על כמה כסף איראן מביאים לחיזבאללה? תגיד לי, טיפלת בחיזבאללה? באופן מסוים. כן, אז טיפלת. אבל הוא יתחזק בקרוב. או שכן או שלא, תלוי מה אתה עושה. אתה חושב שיש לנו יכולת בפועל לשלוט בזה? כן. תחשוב, אם אני קונסיסטנטי, בסדר? אז יש לי קרוב ל2 מיליארד איש שיש להם את התפיסה הזאת. לא כולם מוצאים אותה לפועל. כן. כן? אבל זאת התפיסה הקלאסית. אני לא יודע להגיד במספרים מי דוגל בה, אבל אני יודע, לדוגמה, 90% מהפלסטינים חושבים שמי שממיר את דתו המוסלמית הוא חייב מיתה. כן. צריך להוציא אותו בפועל להורג, כן? אז אני יודע אם יש הישג לפחות בסביבה הקרובה. אם תהיה חזק, עכשיו, רגע, מול 2 מיליארד קשה מאוד להתמודד. נניח שטעיתי, רק, אתה יודע מה, 10% הם כאלה. בסדר, טעיתי בגדול. נשאר לי 200 מיליון. כן. אבל מה המטרה שלהם? מחמוד א-זהר, מראשי החמאס, יש לו נאום מאוד ידוע, שהוא אומר, פלסטין זה רק התחלה. אנחנו נשליט את האסלאם על כל העולם. זאת אומרת, המלחמה שלי היא מלחמה של מי גם? של כל המערב. של כל המערב? של כל העולם? אז אם אני אסביר למערב, חבר'ה, הבעיה שלי זה הבעיה שלכם. אז אולי הוא יעזור לי. כן, קשה להם לקבל את זה מאוד. אבל אני יכול להוכיח. זה קל. זה קל, זה רק עניין של רצון להגיד את זה, ולהגיד זה חזק ברמת המדינה, אבל קודם כל צריך להשתכנע. כן, אנחנו אז דיברנו על הקושי, דיברנו על הקושי להפנים את הדברים. לגמרי. ואני רואה את זה גם אם אתה קורא את העיתונות, הגיעה גאולה עם אלג'ולני הזה. אלג'ולני הזה הוא פרי של התפיסה הזאת של האחים המוסלמים בצורה יותר קיצונית. כן. השאיפה שלו לחסל את היהודים. בישראל מדברים על זה כאילו זה טומאה, פה זה צריך להיות, זה חלק של דאר אל-אסלאם, זה חלק ששייך למוסלמים, צריך לשחרר אותו, זה חובת הפרט, פרד עין. איפה? הם אומרים את זה. הפוך. שלשום בלילה, בדמשק, כפי דמשק, בשוק, אתה רואה את האנשים שמסתובבים עם הדגל של המדינה האסלאמית. הוא משחרר את כולם, נכון? מבתי הסוהר. הוא לא עשה איזו בדיקה, תגיד, אתה שייך למדינה האסלאמית, אתה מסוכן, אני מתון, אני לא רוצה אותך בחוץ. לא, הוא שחרר את כולם. וואו, איזה מפחיד. זה התפיסה שלו. הוא עכשיו מינה ראש ממשלה, שהוא מהנדס חשמל וגם בוגר במדעי השריעה, כן, של המשפט המוסלמי, הוא חסיד גדול של סעיד קוטוב. הוא קרא את הכתבים שלו, הוא מכיר בעל פה, והוא רוצה ליישם את זה. וזה מישהו בחר. הוא לא בחר איזה מתון נחמד כזה שרוצה לדאוג שהעם שלו יחיה בשקט לעד. עכשיו, יכול להיות, יש אחד הדברים, דיברנו על הג'יהאד, אחד מדרכי הג'יהאד זה התקייה. מה זה התקייה? זה מומחיות של השיעים, אבל גם הסונים מאמצים את זה, זה עונה. הנביא מוחמד אמר בחדיס, אני לא נכנס למה זה, אבל לא משנה, זה מסורת מקובלת על כל המוסלמים, הסונים, המלחמה היא עונה. אני אספר את מה שהאוזן המערבית רוצה לשמוע. כי אם אנחנו לא מבינים אותם, הם מבינים אותנו. הם מכירים אותנו לפני ולפנים. כן. סינואר קרא את הספרות העברית. אתה מכיר הרבה פוליטיקאים אצלנו שקוראים את הספרות הערבית?
לא, ממש זה לא. לא סימטריה, אבל הם הבינו שחשוב להם להבין כדי לנצח. אז זה לא סימטרי ואנחנו בבעיה. אנחנו חייבים להבין את ההיגיון שלהם, לראות את נקודות החולשה ושם ללחוץ. גם אם זה לא נעים, כי אני מרגיש במה שאתה אומר שרתיעה מאוד חזקה. מה אתה רוצה ממני שאני אתעסק עם זה? אבל מה החלופה שלך? שלי אישית אתה חושב שיש לא, רתיעה? בכלל של החברה הישראלית. החברה הישראלית מאוד מה נרתעת החלופה? מזה, כן. זה להתכחש, נכון? זה לא לגמרי. להסתכל על זה, להגיד, יש לי את האינטרסים שלי ואת הדרך שלי לטפל, תעזוב אותי מה הוא חושב. אם הוא מעצבן אותי, אני אערוף לו את הראש. נכון? אבל זה לא עובד. אנחנו רואים את זה פעם אחר פעם, זה לא עובד. בגלל זה עושים הרבה הסכמים כל הזמן, והשאיפה לשלום כן, בעצם. כי יש שאיפה לשלום. אבל אתה כמו בת יענה שמכניסה את הראש בחול, והם יערפו לך אותו. אמרנו, מה הג'יהאד? להשליט את האסלאם על העולם. דבר ראשון, לשחרר אדמות שפעם היו שייכות למוסלמים, ונכבשו על ידי כופרים, או על ידי לא מוסלמים. ארץ ישראל נכבשה במאה השביעית על ידי עומר. כן, החליף השני. לכן, זה חובת הפרט לשחרר אותה. דר אל אסלאם. דר אל אסלאם. לכן, החמאס בא ומנסה לתקוף אותך כדי להחליש אותך, ולבסוף, שהחבל ארץ הזה יהיה שלך. מה התרופה לדבר הזה? לכבוש את הארץ שלו. אם נניח היית לוקח חלק לא מאוכלס, עזוב, לא רוצה להיכנס לעניינים של התנחלויות, אתה תופס שטח של הרצועה, ומלאים את השטח הזה בלי אף מוסלמי עליה, מבחינתם זה יותר גרוע מה-200,000 הרוגים שדיברת עליהם. הרבה יותר גרוע. זאת אומרת, החשיבות של אדמה, אנחנו לא נותנים את החשיבות. אנחנו היינו 2000 שנה בגלות. כן. אדמה לא רלוונטי. נכון? איך אמר שמעון פרס? איפה אדמה? יש לנו טכנולוגיה. כן. עכשיו, וזה מוצדק לפי אמנת ז'נבה. תקפו אותך משם. היית עושה את זה, זה עוצר אותם הרבה יותר חזק מכל המלחמות ועם ההרוגים שיש לנו. הבנתי. למה לא עושים? לא נתפס. לא נכנס למודל. תמשיך בבקשה את ההסבר על הרצון בשלום. למה הוא בעיניך משיחי? למה הוא משיחי? כי הוא מתכחש למציאות שיש מולנו. איך תעשה שלום עם קבוצה, למעשה, קבוצה אנושית, שהיעד שלו זה לעשות לך מלחמה, וכשאתה חלש, הוא מצווה לו לעשות איתך שלום. זה עובד הפוך. אני אתן לך דוגמה. פעם החמאס היה חלש, ושאף לעשות הסכם איתנו. לא ניכנס לפרטים ההיסטוריים מתי זה היה. מה שמעניין זה מה אמר להם השייח קרדאווי. אותו הוגה דעות שהיה מנהיג הרוחני של האחים המוסלמים, ושל האסלאם כולו הסוני. ממש. אמר להם, היהודים רוצים לעשות איתכם הסכם? סימן שהם חלשים, אסור לכם. אתה מבין את ההפוך? אז זה משיחי. זה משיחי כי אני מתכחש למציאות. כי אני רוצה גאולה מיידית. מיידי. כן. כן. תמיד כשיש לך אידיאל, הוא סותר את המציאות. מה לעשות? אבל הוא מתחשב במציאות. כן. אם יש לך, אתה אומר, אני אכפה את האידיאל עכשיו, גם אם הוא סותר את המציאות, אז יש לך את המשיחי במובן השלילי של המילה, כי כן. אחרת בן גוריון הוא משיחי בכל מה שהוא עשה. אבל זה חיובי. אני אומר, במובן איך שזה נתפס בעיתונות. אז אתה חושב שהשלום, הרצון לשלום, הכמיהה לשלום של אזרחים ישראלים, היא כמיהה בעצם לגאולה מיידית משיחית? הבעיה היא זה לשלום. עכשיו זה אבוד. זה לא יכול להיות. זה לא יכול להיות שיהיה שלום בר קיימא עם החמאס, או עם סוריה של היום, או כל מדינה שבה השריעה היא מקובלת. עכשיו, אתה יכול לבוא ולהגיד ולהקשות, בצדק, ראה מה קורה עם האמירויות, ראה מה קורה עם ירדן, או מצרים, כן? עמד על זה ברנרד לואיס, פרופסור ברנרד לואיס, עליו השלום, שהיה אחד מגדולי המומחים של האסלאם, הוא הבין את הכל, הוא לא כתב את כל מה שהוא הבין, אבל הוא הבין את הכל, והוא דיבר על שבכל תולדות האסלאם
יש עימות בין הפרגמטים לאידיאולוגים. עכשיו, תחשוב, אתה נשיא מצרים. אתה הסיסי. מה אתה רוצה? להישאר בשלטון. נכון? אתה רוצה, זה הדבר הכי בסיסי שאתה רוצה, זה להישאר בשלטון. אז יש לך אינטרסים. אבל האידיאולוגים הם לא איתך. אז הוא ניסה לעשות משהו, הסיסי. הלך לאוניברסיטת אל-אזהר. כן? האוניברסיטה, זאת אומרת, זה המוסד הסוני הוותיק מאוד, בין מאוד בשנים, שפוסק את ההלכה לרוב העולם הסוני. בסדר? הוא הולך אליהם, יש את הסרט, אפשר לראות אותו ביוטיוב, אני חושב שהוא גם תורגם לעברית, ואז הוא מסתכל עליהם, הוא אומר, עם הסיפור שלכם, עם הג'יהאד וזה, אתם מביאים רק צרות, רק אסונות. יש צורך וסאורה דיניה במהפכה דתית. ואתה רואה אותם כולם חתומי פנים ככה, הם לא יכולים להגיד לו כלום, שלא יחצח אותם, אבל אתה רואה שהם נעים באי נוחות, ובסוף הם לא נכנעים. וכשיש את השביעי באוקטובר, הם מוציאים הצהרה שהם משבחים את החמאס על מה שהוא עשה. אז זה העימות בין הפרגמטיים לאידיאולוגים. אז הפרגמטי הזה, בצורה רקורנטית בהיסטוריה, נחסך על ידי האידיאולוגים. זאת אומרת, הסיסי זה דוגמה, כן, הסיסי זה דוגמה לבעצם בן אדם פרגמטי, שלא עומד ללכת ראש, זה לא יעבוד. הוא לא יכול. הוא יודע את גבולות הכוח שלו. אבל א', לא הוא עשה את ההסכם שלום איתנו, אז המדינה בפועל נמצאת איתנו בהסכם שלום רב שנים, כמה עשורים, אז איך את זה אתה מסביר? גם ירדן. ירדן בלעדינו הוא מת. זה העניין. מה קורה? תסתכל על ירדן. קודם כל, תמיד צריך להסתכל על דמוגרפיה. כן? אז מה זה ירדן? זה רוב פלסטיני, כן? עם מיעוט בדואי. עכשיו, המשפחה השמית הזאת היא לא מהחמולות של הבדואים של המקום. הוא יובא מהחיג'אז על ידי הבריטים כדי לפצות אותו על זה שהוא לא קיימו את ההבטחה שלהם לתת לו את מכה. ממה הוא חי? מזה שאנחנו עוזרים לו. אם לא, הוא היה נופל. אני לא אהיה, צריך מאוד מאוד לדאוג, אם הייתי במודיעין הישראלי, הייתי בודק את זה מאוד מאוד מאוד, מה הסונים של סוריה עלולים לעשות שם. כן. כי במקום ציר שיעי, אנחנו עלולים להיות עם ציר סוני, איך קוראים לו בעיתונות? רדיקלי, אני קורא לו אורתודוקסי, וזה פחד אימים. ממש. עכשיו, יש פתגם בערבית, אללה מעשה בירינה. אללה הוא עם הסבלנים. הם לא עם השעון, אני רוצה את זה עכשיו. אצלם, עכשיו זה לא קריטי. יש סובור, יש סבלנות, ויש את הסומוד, אני צריך להיות יציב על התפיסה, ולא לוותר עליה. היו לי הרוגים, לא נורא. מרתק. אבל אני צריך לממש את השאיפה. אז בעצם יש משהו בקיום שלנו פה עם רצון לשלום שלא מסתדר. לא מסתדר, זה דיסוננס. זה דיסוננס. אבל, אוקיי, מה אתה חושב בנוגע בוא נלך צעד יותר עמוק מצד אחד, אבל פשטני יותר מצד שני, ברמה האם אפשר להיות מוסלמי ולקבל, וכן, לא להיות עם דעה רעה שלילית על יהודי? האם אתה יכול לקבל יהודים בתוך האסלאם? לא רק שיכול, יש כאלה. פגשתי כאלה. השייח שלגומי בצרפת, השייח פלאצ'י באיטליה, ועוד השייח בן שייח בצרפת, הרבה מאוד יש כאלה. ויש מיליוני מוסלמים שהם נאמנים. כשאני הייתי בצבא, מאחורה אצלי בג'יפ, היה בדואי שהיה גשש. כן. מה? חששתי שהוא עירבי? לא. אז איך עושים את ההפרדה הזאת? האם יש מוסלמי האם זה מתאים לדוקסה של הדת או לא? זאת אומרת, אפשר להיות מוסלמי לא דתי. בדיוק ככה, זה לא קובע. תחשוב עכשיו על יהודי שאוכל חזיר. כן. זה קובע שההלכה היהודית מתירה חזיר? לא. שום דבר, אין זה שום שייכות. אז מוסלמי כאדם יכול להיות מה שהוא רוצה. אבל אוקיי, אז השאלה שלי... אבל הדת, הדוקסה של המוסלמים אומרת את מה שאני אומר. אבל אם בעצם השאלה שלי יותר על דתי, מוסלמי דתי, אדם שמגדיר את עצמו כמוסלמי דתי, האם הוא יכול לחיות בשלום עם יהודי? אני הזכרתי את השייח שלגומי, שפגשתי אותו פה בירושלים, והוא אוהב את ישראל,
והשייח פלאצ'י אומר, תראה, בקוראן כתוב שארץ ישראל שייכת ליהודים, וזה. איך זה מסתדר? כי זה כן אורתודוקסי. יש לו נפש שונה, אבל הוא לא הדוקסה. עכשיו תחשוב, נניח שאותם אלה יצליחו לשכנע מיליונים. נניח שהם מצליחים לשכנע 50% מהמוסלמים. אז יהיו שתי תופעות. תופעה ראשונה, שיזם. זאת אומרת, כמו הפרוטסטנטים והקתולים, נכון? כן. דבר שני, עכשיו אני תופס אותך בן 15, וגדלת אצל השייח שלגומי שאמר צריך להיות בשלום עם היהודים. בוא. אני אראה לך מה מוחמד ניסה לעשות עם היהודים. כמה ניסה לשכנע אותם, וכמה הם התנגדו לו. ותראה משהו הבנו קיינוקה, והבנו מדיר, והבנו קורייזה, ומה שקעה, ומה שזה, ותראה מה הם עשו בהיסטוריה, ותראה מה הקוראן אומר עליהם, ותראה מה אומר החדיס. לא תקום שעתו חטא יוקטילונה אל מוסלימונה אל יהוד, פיקטולוהם. לא תבוא השעה, היום האחרון, עד שהמוסלמים ילחמו ביהודים ויהרגו אותם. אז הוא יראה לו, תגיד, מי צודק, אני או השייח שלך? לך תשאל אותו, מה הוא אומר על זה? מה אתה חושב שיגיד? אין לו ברירה. אני שאלתי אותו, את השייח שלגומי, אמרתי לו, תגיד, אתה מוכן לוותר על החדיס? אז זה? הוא אומר, אני לא נוגע בשום טקסט. כן. אז זה אבוד. וכשאני רואה מוסלמים רבים באירופה, שהם, אתה יודע, קהילות שלמות של דתיים מאוד אדוקים, הם בעצם, ככל שהם יותר דתיים, פחות, הם יותר נשענים על החדיס, ופחות נשענו על אנשים כמו השייח הזה. נכון. אתה יודע מה קורה לו, לשייח הזה? המשטרה הצרפתית שומרת עליו ועל משפחתו 24/7. כי שלא ירצחו אותם? שלא ירצחו אותו. סיפר לי פרופסור פנטון. הוא היה המנחה שלי בצרפת. דיברנו עליו בפרק הקודם. כן, הוא סיפר ממש עכשיו ברעיון, לא לי, הוא סיפר ברעיון, אני ראיתי אותו. לפני קצת יותר מ10 שנים, הם הקימו את הטריקה, כן, טריקה זה מושג אצל הסופים, כן, אחד מהזרמים של אברהם, נדבר על זה בעברית, כן? מפגש בין יהודים למוסלמים. כן. רבנים אורתודוקסיים, רבנים קונסרבטיביים ואימאמים מוסלמים. כי שאלו אותו על הרב שרקי שהלך לאמירויות וזה, וניסה לדבר וזה. אז הוא אומר, אני ניסיתי לפניו. אבל מה קרה לאימאמים שבאו לשיחות איתנו? חלק הוכרחו לעבור דירה, ואחד האימאמים, והוא ציטט את השם שלו, נחצח. וואו. אתה מבין? זאת אומרת, המיעוט הזה, נניח שהצלחנו לא רק 50%, 80%, ה-20% הם אלימים, אז הם קובעים. דיברנו על העניין של למה המערב לא מבין. אחת הסיבות שעדיין לא הזכרנו ואני רוצה לדבר עליה עכשיו, זה הפחד מהאלימות. כן, מאימות. לא, מדברים על הצרפתים, כשמדברים עליהם בצורה שלילית, אומרים, יש להם פתגם. והוא חוזר רק כשמשנים את הצבע. כשהיו הנאצים, עדיף להיות חום מאשר מת. כשהיו הקומוניסטים, עדיף להיות אדום מאשר מת. אז עכשיו, עדיף להיות ירוק ממת. אז פחד מהאלימות. יש איזה מורה שניסה להסביר ולהראות את הקריקטורות האלה ולערוך דיון בכיתה. חיסלו אותו. טוב. בעיה. נניח שהם 1%, אבל הם הפעילים. ואתה לא שומע איזה הפגנות של נגד. כן. היה התאחדות של, איגוד של גדולי פוסקי ההלכה, התכנסו בקטר, קצת אחרי ה7 באוקטובר, שיבחו את החמאס. הם לא מכירים. אז פעם היה לי עימות עם מומחית לאסלאם, ואמרה, לא, הם מקבלים את החדשות שלהם רק מאל-ג'זירה. תודה, אבל באמת, מה? קשה, אם אתה רוצה לחקור, זה קשה, לבדוק מה הם עשו ואיך הם עשו. יש את כל התיעודים. כן. לא, כי הם איתם, כי הם מממשים את מה שצריך. עכשיו,
יבוא היום מישהו ויגיד, מוסלמי, ששייך לזרם הזה, יגיד מה שהחמאס עשה, זה מנוגד לאסלאם. מה היה הפירוש? הוא לא כל כך מוסלמי. לא. מוסלמי אדוק יגיד מה שעשה חמאס, זה מנוגד לאסלאם. ויש כבר כאלה שאומרים. למה? כי זה לא הצליח. זה לא הצליח. אתה ניסית דרך של ג'יהאד שלא הצליחה, גרמת נזק לאומה. אבל זה יהיה הפירוש. כן. כמו כשהם אומרים, אני בעד השלום. אף אחד לא שואל אותם, איזה שלום? כשהאסלאם ישלוט על כל העולם, יש שלום. ככה זה נקרא דר אל-סלאם. כשדר אל-אסלאם יהיה בכל מקום בעולם, זה יקרא דר אל-סלאם. יש שלום. אז יש שלום. אז צריך להפנים טיפה על מה הוא משחק, הוא מכיר את המבנה המנטלי שלך ואת התפיסה. הוא אומר, הוא בעד השלום. אני אגיד, אני בעד השלום. הוא יהיה מבסוט, הוא לא ישאל שאלות הלאה. כן. פספס, סדר ראשון. אנחנו שמים בתוך מה שהוא אומר את התפיסה שלנו. כן. אני חושב שזה עומק התשובה למה שאתה שואל. לגמרי. אוקיי, טוב, אנחנו הגענו לסיום. יש משהו שלא נגענו בו שכדאי? כן, אני חושב שגורמי המודיעין חייבים להתייחס לסוגיה הזאת. וזה לא איזה משהו אישי שלי. אני, כשהתעסקתי בדוקטורט, אז נדרשתי ללמוד על הסופים, כולל במאה ה-19, ואני מסתכל על קציני המודיעין הצרפתים שהיו בצפון אפריקה. הם מתארים את הזרמים השונים, עם האמונות שלהם, עם הדעות שלהם. ככה הם נלחמו. כי זה נדרש. אתה דע את האויב, זה לא דע מה הכותר של הנשק שלו. זה דע את האויב. איך הוא חושב. איך הוא חושב, ואז על מה אתה יכול ללחוץ, איפה המנופים. זה חייב להיות, כי זה בנפשנו. זה במודיעין, זה בצבא, זה בפוליטיקה, זה בכל מקום. בכל מקום, נכון, זה נדרש מאוד. אני מרגיש שיש איזושהי התעוררות קלה, ואנשים מתחילים להקשיב לקולות האלה, כל מי שקשה לו, אבל ייקח לזה זמן, אני מניח. או שמבינים דרך האוזניים, או דרך מכות. כן. אין חלופות. לגמרי. אבל זה כואב, מכות. אז עדיף דרך האוזניים. עדיף דרך האוזניים. טוב, אפרים, תודה רבה. תודה רבה לך. אני מקווה שכל מי שביקש אותך פעם נוספת עלה על שכרו, וכן ירבו. אני אשמח שתגיע פעמים נוספות. תודה שהערכת אותי. שמחה רבה. תודה.